חבר הכנסת אוחנה, אנחנו שומעים את נתניהו אומר שהוא לא רוצה להקדים את הבחירות, והוא אפילו שוקל להעניק את תיק הביטחון לבנט. עכשיו יש את העדכון הזה לגבי תיק החוץ. יש אצלכם לפחות שני שרים שלא מוכנים לשמוע על הרעיון הזה, ארדן וקץ. מה הולך לקרות לדעתך? קודם כל צריך לשאול אותם. אני חושב שאם הברירה תהיה או להמשיך את הכנסת, להמשיך את הממשלה, או לפוצץ את החבילה, אז גם הם יבחרו להמשיך. עם מחאה וכוכבית נקרא לזה, ואולי הבטחה למה שיקרה אחרי הבחירות מתי שהן לא תהיינה. אבל אני כן רואה את המאמצים הכנים של ראש הממשלה להחזיק את החבילה, לייצב את המערכת. זאת אומרת, זו גלולה שאתה מוכן לבנוע, בנט בביטחון, כדי שהממשלה... מה זאת אומרת, גלולה שאני מוכן לבנוע? אני לא רואה את בנט כפחות קשיר מאשר ליברמן לעמוד בראשות משרד הביטחון. אז זה לא גלולה שצריך לבנוע, זה בהחלט... אבל תראה, בעניין הביטחוני, אני חושב שכולנו נסכים שיש אחד שיתנהל באופן ענייני ולא בציניות בכל המערכת הזאת, וזה ראש הממשלה. אם הוא היה פוליטיקאי ציני לצורך העניין הזה, היינו כבר עמוק בתוך עזה, והוא עשה את הצעדים הלא פופולריים, הלא פופוליסטיים בוודאי. יש מונח חודשיון שעזכיר לך, חבר הכנסת אוחנה. ולכן, אם רק לסיים את המשפט, אני חושב שבעניין הביטחון הוא יעשה את מה שנראה לו נכון לביטחון ישראל, ולא לפוליטיקה. לפני 8 חודשים התחלתי לומר שנתניהו אמר שאי אפשר להתנהל עם קואליציה של 61 ח"כים, עם השרה שקד, הוא קץ אותו היום בעניין הזה. אמרת את זה רק בחודש מרס, אז מה השתנה? אני רוצה קודם כל להזכיר שהקואליציה הזו התחילה ב-61. נכון שהתעוררו קשיים שלא אפשרו להמשיך ב-61, ולכן צירפנו את ישראל ביתנו תמורת תג מחיר מאוד גבוה בשביל 5 מנדטים של משרד הביטחון. אבל כעת, כשהמצב הביטחוני הוא רגיש, אני חושב א', שזה היה מהלך מאוד לא אחראי לשר ביטחון בתקופה כזו רגישה לנטוש בעצם, ואני חושב שזה יהיה גם לא אחראי ללכת לבחירות כשהמצב הביטחוני כל כך רגיש. ולכן יש ניסיון לייצב את המערכת, ניסיון אמיתי.